מדי חודש מקבלים עשרות לקוחות מאושרים של סמארט קלאב שיחת טלפון המבשרת להם על זכייתם. עכשיו, את יודעת למה אני מתקשר אלייך? בהגרלה של אתמול זכית ב250,000 שקל. אתה עובד עליי? לא. מה לא? אתה רציני? כן. אתה מתקשר עוד מעט? 100,000 שקל, 739 שקלים. שזה אני צריך לראות את הצ'ק בעיניים. בוא נלך אותה אחורה. זכית ב100,000 שקל, 739 שקלים. 62,000 שח ועוד 500 שקלים. רציני, אני לא מאמין שאתה אומר לי את זה. אני האמת אתה ככה, זה כיף לשמוע, זה כיף לשמוע את זה. 9,539 שקלים שלך. ש2,657 שקל. אתה לא רציני? אני רציני, כן. מה זה מפתיע אותי עשה? כן, תשמע, זה פעם ראשונה שאני זוכה במשהו. 2,657 שקלים. נכנסנו ברוכה 14 בטוטו. רק שנייה, אשתי לא מאמינה, רק שנייה. אז בוא, תיתן לי את אשתך. תגיד לך. אבל באמת הוא זכה? יש לי בשבילך בשורה לא רעה בכלל, אמנם את לקוחה חדשה בלבד, אבל בהגרלה האחרונה שהתקיימה זכית בפרס לא קטן בכלל של 3,859 שקל. אתה רציני? אני רציני ב100%, רציני. אני עמומה, נראה לי שזה יגאל שילון תחבית. לא, מה פתאום, זה אנחנו, זה בדיוק הנקודה. סמארט קלאב, אני לא יודע כמה, את רק חדשה, את לא מכירה אותנו עדיין, אבל המטרה כמטרה זה קודם כל שאת תראי זכיות, והנה אצלך זה הגיע ממש מוקדם. סמארט קלאב, מתרגלים לשירות, מתרגלים להרוויח.